יד שרה, תבחרו בי. יד שרה, תבחרו בי. שברתי את הרגל בטיול השנתי. עברתי ניתוח אורתופדי. אני ממש צריכה את הכיסא כדי להגיע לבית הספר. אני חייב אותו כדי לחזור לעבודה. תבחרו בי. תבחרו בי. אנחנו לא מוכנים לבחור למי לעזור. יד שרה מסייעת לכל אדם בישראל. וכדי להמשיך להושיט יד לכולם, חייבים את התרומות שלכם. תודה, לכל הלב.